היי חברים, כאן ליטל פרגן, בעלת רשת ההרזיה והחיטוב המובילה בישראל, אל פאוור פיטנס, המונה כבר 4 סניפים, ואני כאן היום כדי לדבר איתכם על אירין. אני הכרתי את אירין לפני 2.5 כשהיא הגיעה אליי לסדנת הרזיה כדי לעבור מהפך באורח החיים שלה ולהרזות. והיא באמת רזתה מדהים, היא רזתה 20 קילוגרם ב3.5 חודשים, עברה מהפך מטורף באורח החיים שלה, אבל גם אני עברתי מהפך מטורף בזכותה. אירין גרמה לי קודם כל להבין שהמוצר שלי שווה פי 10 ממה שאני מוכרת אותו באמת. היא גרמה לי להבין שמה שאני עושה זה שליחות ענקית, ובאמת להעריך את עצמי כבן אדם וכאשת מקצוע בצורה הטובה ביותר. היא עזרה לי להבין איך למכור. אני הייתי אפס במחירות, הייתי עסק קטן, בלי עובדים, בלי סניפים. היא עזרה לי להפוך להיות האשת מחירות הכי טובה של העסק שלי. והיום אנחנו מוכרים כל יום בכמויות ובמחיר פי 3 ממה שמכרנו לפני 2.5. היא עזרה לי להבין את ההתנגדויות האמיתיות של הלקוחות שלי ולפתור להן כל התנגדות והתנגדות בצורה הטובה ביותר. קהל יעד, היא עזרה לי להבין באמת מקהל היעד שלי, מה האופי שלהם, מה התכונות של הקהל יעד שלי, ובכך להבין מי הלקוחה הכי טובה עבור העסק שלי. היא עזרה לי ברמת הטיפים, ברמה מטורפת, שאני חושבת שאין איש מקצוע שיכול לתת את המענה הזה. היא תמיד זמינה עבורי בוואטסאפ,